בעת כזו של חוסר בהירות, הייתי שמח לשתף אתכם במדיטציה מסוימת שעוזרת לי מאוד. היא משחררת, היא מרגיעה, היא מסככת, היא שזורה מכל מיני כיוונים, מההינדו ומהיהדות, והיא בעצם מאפשרת לאדם להתחבר למקומות יותר גבוהים, כמו אבות אבותיו, סוג של סגנון של אבטר, מדיטציה שעוזרת לנו לשנות את האבטר שלנו, את דמות הגוף, כי אנחנו מקבלים בעצם מידע ממקומות הרבה יותר גבוהים מהצ'קרות הנמוכות שלנו. בעצם אין חדש תחת השמש אמר, לכן יש חדש מעל השמש. אם אין חדש תחת השמש זה אומר שיש חדש מעל השמש. בעצם החיבור למדיטציה הזאת היא חיבור מעל השמש, מעל הצ'קרות התחתונות, מעל הסולר פלקסוס, חיבור לאנהטה ומעלה באמצעות המשולש העליון. יש לנו את השמש. הדרך הכי טובה לנקות את חבלי המשיח שנמצאים על העיניים, שהם בעיקר שומן וחלבונים וכל מיני שרשרות פחמן, זה לעפעף את העיניים עד שאנחנו רואים את הנקודה של השמש כאן. אנחנו מסתכלים לכיוון השמש ומעפעפים. אפשר לעשות את זה גם באמצע היום, אבל זריחה ושקיעה זה הזמנים הכי טובים לעפעף את העיניים. פרק י"א תהילים. זה מאוד בריא לכבד, מאפשר לנו חיבור מחדש עם אדרנלין, כי כשאנחנו מעפעפים אנחנו בעצם מאתגרים מאוד את המוח, כן? מאתגרים את המיינד. ככל שאנחנו מאתגרים יותר את המיינד, המיינד מתרפס. ככל שאנחנו מציבים למיינד, שאנחנו שולטים במיינד, שהמיינד הוא מונהג, לא אנחנו מונהגים על ידי המיינד, כי הרי מי שמונהג בסופו של דבר מובל לגיהנום, כן? זה משחק של הפכים. אם אני עשיר, בסוף אני רשע, כן? אם אני... קיצור, כל מיני הפכים, כן? נביא, אבן... להישאר בתנוחה הזאת ממש כמו אבן. אפשר להרגיש שכל מצמוץ, אחרי זמן מה, אנחנו ממש מנקים את העיניים ככה. אני מרגיש שזה עוזר לי מאוד עם הכליות שנמצאות פה. ככה אני בעצם בוחן את הכליות. אני יכול לזוז עם האישון ימינה ושמאלה בזמן שאני עושה את זה, ואז אני בעצם מנקה ככה את העיניים מכל מיני דברים, כן? הממורי, המים והאור, הזיכרונות, הם נוצרים על ידי הפרסייט, כן? שני העיניים שלנו הם לא עין אחת. שני העיניים שלנו מייצרים לנו מציאות תלת-ממדית ודינמיקה תלת-ממדית עם בני אדם, תקשורת, הנה נגיד זבוב הזה שבא לי עכשיו לעין, מגיע לאף. הוא בעצם בוחן מקומות שמתפרקים, שהוא יכול לפרק אותם. כלומר, אם בא עליי זבוב, אני הבעל זבוב, נכון? מי הוא נגד הבעל זבוב? ישוע נגד הבעל זבול, נכון? זבל. יש בי זבל. יש בי זיכרונות שהם זבל. יש בי מים ואור שהם זבל. יש בי קומפוסט, יש בי גזים כמו אתילן ומתן שכרגע, ברגע זה, הם נעשים מה-whatever שאכלתי, והזבוב בא ללמד אותי משהו. כן, ישוע נגד הבעל זבוב, ישוע לשון. מהו הלשון? סוג של לשון במיתולוגיה ההודית הוא קאלי, שהיא מחסלת את התודעה, היא מחסלת את הליניאריות של שיבה, כי שקטי ושיבה זה לא כזה מעניין, די משעמם. והסוג שזה בברית החדשה זה ישוע. בברית הישנה הלשון מתוארת כחרב. בעולם היוגה, קוצ'רי מודרה. מה זה קוצ'רי מודרה? זה מודרה שאנחנו עם הלשון לגג של החך. חך זה אותיות כוח. אז אני משלב בתוך העפעוף, אני משלב לשון לגג החך. זה הרבה יותר חזק, זה הרבה יותר משמעותי, מה שנקרא פיבוטור. ממש מרגישים את המרידיאן של הבלאדר עם הקידניז עולה למעלה ומנקה את העיניים.
זה די שווה ערך לבכי, זה מוביל לבכי, אם מתמסרים לזה. זה תרגול שהגוף שלכם לא רוצה שתעשו. התרגול הזה מוביל לאיזושהי אמת פנימית, והגוף של בני אדם הוא ממש נגד בני אדם. התודעה של בני אדם היא מהונדסת כמו פרי, אז בשביל לקבל את הפריזמה הפנימית, אנחנו צריכים קודם כל להבין שיש חוכמה גדולה מאחורי הדבר, וצריך לגשת לתרגול המדיטיבי הזה מתוך האינטלקט, להגיע לריקנות מתוך האינטלקט, זה הדרך היחידה האפשרית לבני אדם היום. לכן אני ממליץ ממש לקרוא תהילים, בעיקר לחזור כמנטרה על פרק י"א, ללמוד אותה על קוצ'רי מודרה, לנסות מנטרה בתור דבר ראשוני, עם העיפוף, להרגיש את זה, מה זה עושה לעיניים. אני מרגיש סיכוך. אחרי ימים נוראים, אני מרגיש שזו מדיטציה מעולה. וננסה להדגים את זה פעם אחרונה, בעצם לשון לגג החך, כן, ישוע, לתת לו כוח, כן, חך, כוח, אותם אותיות. האות נון היא שער מלכות, נון 50, גם באנגלית זה N, N. כשאני מוסיף עיפוף אני בעצם יוצא מהסנטרל ויז'ן שלי, ואני כבר לא נמצא בפרסייט, אני כבר לא בפרסייט. אני בעצם מזין את המציאות ולא ניזון מהמציאות. אוקיי? אז זה זמן טוב לדמיין את אהובכם, או אהובת לבכם, או קרן אור, מה שזה לא יהיה, ותשלחו לו תודה. אני אוהב אותך, אני מצטער. אנא סלח לי. ככה אנחנו משחררים את המים והאור הישנים, מאפשרים לעצמנו מים ואור חדשים בגוף, על מנת שמעשה בראשית יתוקן. מעשה בראשית זה בסך הכל פרי, זה נחש, וזה אם כל חי, נכון? חווה, מהפכה חקלאית. המהפכה החקלאית פשוט יצרה פריזמה שונה במעי הגס, ובעקבות כך אנחנו לא יודעים להתחבר לאלמנט מתכת, מה שפגע לנו בריאות ופגע לנו באור. מה שפוגע לנו באור בסופו של דבר פוגע לנו בתקשורת לאינטראקציה טובה עם celestial beings כמו השמש. אנחנו חושבים שמדובר בכוכב מת, אבל למעשה מדובר במן מן השמיים. אז בהצלחה עם מלאכי שרץ ועם התרגול הזה, מאוד מרגיע, עיפוף עיניים, לשון לגג החך. אפשר להרגיש גם את הצ'יק בונס, כן, צ'יק, צ'ירס, לחיים, לחיים, אז שיהיה לחיים.